כן, שלום לכם רבותיי, ערב טוב. אני לא יודע אם כדאי לכם לשמוע אותי, אבל לי כדאי לראות אתכם. לי כדאי לראות אתכם. רבותיי, איך שאתם יושבים כאן בירושלים, לפעמים אתם חושבים, אוי ואי, אני לא עושה כלום, אני יושב כאן, לומד, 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 עוד רש"י, עוד תרצות, אה, מה יהיה עכשיו? תדעו לכם שאין עמך בם תלויות, שאין עם ישראל עליכם. אבל לא רק אין עם ישראל, אין כל עולם כולו. תיפול עליהם אמתה ופחד. בעומק עומק, כל אמות העולם יודעים שאנחנו עם ישראל, שאנחנו עם קדוש ומקודש. והם יודעים גם כן שאנחנו לא מקודש בגלל שיש לנו דיזנגוף, יש לנו בן יהודה. הם יודעים שאנחנו עם מקודש בגלל שיש לנו חבר כמוכם. אז אני מאחל לכם, יש כאלה שיהיה לכם כוח, חזק חזק ואמץ, וגם אני מאחל לכם שפעם בשבוע הקדוש ברוך הוא יאיר לתוך לבכם שרק בגללכם יבוא המשיח, רק בגללכם. Thank you.
אתם ממש עייפים מאוד ואתם חושבים כל אחד לבדו שמע העולם יתקיים גם בלעדיי, כן, אז אני אלך לישון ואני רוצה לספר לכם ואפשר אתם מכירים את זה איכשהו בטר אתם גאונים עצומים אני מקווה ואם מישהו למד פעם מסכת שבת בלי ללמוד עגלי טל מהסוכת שוב אז כמובן זה לא הולך והיליג הסוכת שוב היה חתנו של הרבי מקרצק גאון עצום, עצום נורא ואני רוצה רק להגיד לכם שהחידוש הרים אמר עליו החילוק ביני לבינו הוא כך אני למד אומר רובר, אומר אבייה והרי שאני גומר ללמוד אז אני רואה ממש אבייה ורובר עומדים על ידי אבל רבי רום סוכרצ'וב לא מתחיל ללמוד לא מוציא את המילה אומר אבייה עד שהוא רואה את אבייה עומד על ידה כלומר הוא ממש לומד עם אבייה כשהוא מתחיל ללמוד, אבייה בא מן השמיים ללמוד איתו רובר בא מן השמיים זה הסיפור אתם יודעים, אני יודע את זה גם כן, אבל אם שוכחים את זה העולם ממש מתקיים על ידי לימוד התורה לא על ידי שום אחר כלומר 24 שעות צריך יהודי אחד באיזה פינה של עולם שיושב ולומד ופעם בסעודת פורים כל העולם כולו יוס, כל אחד עוסק במשלח מונס להשתקע קצת ורק יהודי אחד בעולם יושב ולמד וזה יהיה האבא של הסוכן שלו והוא היה הרב בביאלה, רב זאב מביאלה היה גם כן למדן גאון אבל לא כמו הוא לא היה מגאוני עולם, הוא היה יהודי יושב ולמד היה רעש בשמיים שכל העולם התקיים שעה שלמה רק בגללו אז בשמיים יצא בת קול בגלל שאתה בזכותך העולם מתקיים אז ניתן לך בן נשמה גדולה נשמה גדולה קדושה שיקיים את כל העולם כולו אז אני מברך אתכם לא רק שתלמדו הרבה אני מאחל לכם שכל אחד כאן פעם אחת יזכה שרק עד ידו מתקיים עולם איזה שמחה כבר ואפילו אם אנחנו לא יודעים את זה אבל כמו שמעתי פתאום משהו מאיר לתוך הלב ואדם יודע גוואלד איזה זכות ללמוד תורה ואתם בחשם אתם גם כן יפים מלימוד אפשר אבל אין איכשהו נשאיר בקוראם ומי ימקורם חור ומלכנו Oh,
בספר בספר, כן? אני מאמין בתרבות. תרובות יהודים, רוצה שהכל יהיה נקי. אל תדעו לכם למשך נלוות. אתה לא כעת על הרחס ושלום. לא בטע, רגע. אני רוצה להגיד לכם, מדוע אני כל כך שמח להיות איתכם. כל אחד יש לו הרבה ידידים טובים וגם הרבה רבס, כן, כל אחד לומד מכל מלמדי הזכרתי, אז יש לי גם כן כמה רבס. כמובן, אני קצת לובביץ', אני קצת פרסלב, גוואלד, וגם אני קצת אישביצה, הרבה אישביצה, בגלל שהסבא של הסבא שלי יחסית לגב אישביצה. אבל, מונג'יץ, אבל רבותיי, אין צדיק וקדוש בעולם שמדבר על אהבת ישראל כמו רבנו הקדוש הרב קוק. אין צדיק בעולם. אין צדיק בעולם. שמדבר שמתוך אהבת ישראל באים לאהוב את כל העולם כולו. כולם מתעלמים מזה. שיהודי צריך לאהוב את כל העולם כולו ולתקן עולם במלכות שינדלת יוד. ואיך מתקנים אם לא מתוך אהבה? ואני יודע שאם שואלים את כל הצדיקים, יהודי מוכרח לאהוב את כל העולם, מתחילים לגמגם קצת. לא יודעים. אך כמר הרב קוק, הוא היה הגדול שבגדולים בענייני אהבה. פשוט מאוד. ולכן אתם יודעים אם יש כאן מאוד חלקם כי אם אתם יודעים שרבינו הקדוש רב קוק היה גם בביתו של הסבא שלי בשוויצריה, הרבה זמן. והאבא של מרדכי היה ממש יד ימינו כל השנים. ובגלל הדוד שלי זכיתי גם כן קצת לקבל קצת השראה. אבל אני מאחל לכם רבותיי שתהיו תלמידים אמיתיים של הרב קוק, לא רק כמו שאומרים קווסטוס בנקל יושבים שם על הספסל. ממש שתהיו חסידים שלו בעומק, עומק, עומק. רק דבר אחד רציתי להגיד לכם. מדוע הקדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו ולא בנוח? נוח היה צדיק? אתם חושבים שנוח לא היה לו שטריימו? גבלת. מה אתם חושבים שנוח לא עשה שלוש סעודות עד יום ראשון בבוקר? הוא עם הילדים שלו? ויש כל דבר אחד. אתם יודעים, זה ממש נורא ליום. נוח עושה את התיבה 120 שנה ולא עושה בה תשובה אחת. יומן, כן. היום אנחנו מסתובבים ברחוב ואפשר לעשות בה תשובה בכל פינה. ורב נוח לא עושה בה תשובה אחת, אחרת היה גם נכנס לתיבה, כן. מדוע הוא לא עושה בה תשובה? הוא ממש מאמין אם אדם הוא לא טוב, שלא יכול לשנות את עצמו. אם הוא לא טוב, הוא לא טוב. הוא מאמין יהודי שאוכל חזיר, אפילו בשבת אחת הוא אוכל כשר. אבל תסתכל עליו יום שני, כמו יושב שוב ואוכל חזיר. אברהם אבינו, והליג זה לברום, הוא אומר, רבוני שלום, תן לי 50 צדיקים. אני נכנס לתוך סדום, לשאול תחתית. ואני מביא את המשיח מהם. אני מביא את המשיח מהם. ובלי לפגוע חס ושלום בכבודם של כל הצדיקים, אבל אין צדיק כמו רבנו הקדוש רב קוק, שהיה ממש תלמידו של אברהם אבינו. הוא ממש האמין באמונה שלמה שאפשר לדבר עם היהודי הכי שפל, הסודנית, ולעשות ממנו צדיק כמו. וגם הוא ממש האמין בכל העולם כולו. ואני רק רוצה להגיד לכם את זה. מדוע לאחי שיצאנו ממצרים מוכרחים לעבור את הים סוף?
וכולם יודעים שבדרך חייב של הקהילה אז בלי קריאת ים סוף. ואני אומר את זה במשפט אחד. אתם יודעים מה זה ים סוף? אנחנו ראינו עם עינינו שאפילו ים יכול לשמר את עצמו. מים יכול להיות יבשה. מים יכולים להיות יבשה. ואנחנו למדנו קל וחומר. אם אפשר לשנות מים, קל וחומר, קל וחומר, אפשר לשנות את כל העולם. ואני רק רוצה לברך אתכם ואותי, שנזכה ראשית כל, שנזכה להאיר לתוך עם ישראל, שלא קשה לשנות, תוך דקה אחת, תוך דקה אחת. כרגע אני לא כל כך יודעים, תוך דקה, חצי דקה, רבע דקה. בגלל שעם ישראל יש להם כוח, לא רק לשנות את עצמם, אבל זה הסיפור. מדוע המים באמת שינה את עמו? בגלל שהוא הסתכל על ישראל, וראה איך שהם משנים את עמם כל רגע. מה זה יהודי אמיתי? שאומר, רבונו שם בשבילך, אני אהיה מה שאתה רוצה. אני אהיה צדיק כל מה שאתה רוצה. כל מה שאתה רוצה. אז אני מברך אתכם, רבותיי, שתזכו באמת. אתם יודעים מה שעם ישראל זקוק? עם ישראל זקוק לכם. עם ישראל זקוק ליהודי שבאמת מאמין, לא מדבר, באמונה שלמה. באמונה שלמה. שלשנות את עם ישראל זה לא קשה. ואפילו לא קשה לשנות את כל העולם כולו. רק בגללכם, רבותיי, נזכיר לישועת עולמים כבר. הלוואי. עכשיו אני מוכן לשיר לכם את השיר שקיבלתי ממש לפני שנתיים או שלוש שנים בקרקו, בבית הכנסת של הרמה הקדוש. ועזרו לי. Bye.
אומרים שהמתו, זה עובדה, השאלה היא, לא על פי הלחמה, באיזה יום מה שעולה מן התחום ומעטיף את האילן. פשוט צריכים, החכמים יש להם רוח הקודש, כן? מסתכלים לתוך הארץ, לתוך התחום, ואומרים באיזה יום זה בא. אז מה המחלוקת? כמובן אפשר להגיד אלף תירוצים, אבל כך שמעתי מהרבה מביאלה, לא הרבה מביאלה כאן, הרבה מביאלה לפני 100 שנה, כך הוא אומר. וגם כן כתוב בתורת אמת מרב לב לאגר, רבותי רק תפתחו שאלה. האמת הוא שממש רגע לפני 15 באב ובשבט, האילן ממש הוא בסוף. אין לו עוד כוח. האילן ממש עומד למות. ובטח אתם יודעים שיש טל ומטע, גשם, אבל זה הכל מבחוץ. מה שהאילן צריך מן השורש, זה כוח מן השורש. אתם יודעים, לפעמים אדם יושב ולומד תורה כל היום, יש לו טל, יש לו גשם, אבל איפה מהשורש? אני רוצה לקבל כוח מהשורש של התורה. אני רוצה לקבל ישר מאברהם אבינו. אני רוצה לקבל ישר ממשה רבנו. ובמים יודעים, כן, לא מספיק לי שמשה רבנו בא משה והורידן לארץ. אני רוצה שהוא יוריד גם בשבילי משהו. מה בשביל רק בשבילי? רק בשבילי. והאמת הוא שב-15 באב האילן הוא בסוף. בשבט, כן, לזכור. הוא בסוף. אז ברגע האחרונה, הקדוש ברוך הוא עוזר שמשהו חדש יוצא מן התום ומעטיב את האילן. וידידים כתוב במשמעה, ראש השנה, לא כתוב, בית הלל אומרים ב-15 באב בשבט, אמרתי באף איתי, 15 בשבט, ובית שמה אומרים בראשון, לא כתוב. באחד בשבט, כדברי בית הלל. כך הוא אומר. שמת הוא גם בית שמה מסכימים שהעובדה היא כמו בית הלל. אבל מה אתם יודעים מה בית שמה רוצים? שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו. תעזור לנו רק, לא רק רגע לפני הסוף. קצת לפני זה. בית שמה אומרים, תרחם על היהודים. רק ברגע לפני הסוף אתה מביא את המשיח? אז אני מאחל לכם רבותיי, רק בגללכם, רק בגלל שהקדוש ברוך הוא יעשה כדברי בית הלל. וגם אתם יודעים, כולם שואלים, אם זה ראש השנה לילנות, מה זה שייך לפירות? אבל האמת הוא, מה זה יהודי אמיתי? יהודי אמיתי הוא אדם שלא חושב על עצמו רק על הפירות, רק על הילדים. ואם בטח אתם אותו הכיוון, אם אתם מסתכלים פעם על יהודי ולא אכפת לו אם הילדים הם טובים או לא טובים, לא אכפת לו אם הילדים יש להם אהבה ושמחה בלב, אז נבח הוא לא קיבל שום דבר ב-15 בשבט. הוא לא קיבל מהשורש של הקדושה של ארץ ישראל. ואני מאחל לכם שאתם תהיו ממש האילן שבית שמיים מדברים עליו, מדברים רק על אילן אחד. וכל יהודי צריך לדעת, אני האילן. וגם אני אומר לכם שהפירות שלכם, יואב, אתם ואנחנו ביחד מסתובבים בכל העולם כולו ורואים גוואלד, פירות של עם ישראל. ומחומללים, אין להם קשר לשורש. זה אני מאחל לכם לא רק ב-15 בשבט, כל השנה, שיש לכם כוח. לתקן את כל הפירות של עם ישראל. לתקן את כל האילנות של עם ישראל. ואני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד.
שהסבא שלי היה חסיד, הרב מאישבצר, מהשילוח, ואחר הבן שלו, בית יעקב, ובטח אתם גדולי עולם מכירים את כל השמות. והבית יעקב היה, העניין שלו, הוא היה הצדיק היחיד בעולם. כשהוא למד בכל לילה מ-12 עד 4, ממש גמרא ליגלה עם החסידים שלו. כמובן הוא היה גאון עצום ונורא. כבר לאיזה רב, בכל יום 4 שעות. כבר. נגיד שאנחנו נזכיר ללמוד אצלו חודש. אפשר להיות גאון עצום בתוך חודש. ויש ספר בשם דור ישרים, ונכתב על ידי אחד מחסידיו, וכך הוא כותב. דעו לכם שהרב היה ממש בדיוק, בדיוק ב-12, השני גבאים באו עם שתי נרות ביד, והרב עם הגמרא, בדיוק ב-12 הוא התחיל. בדיוק ב-4 הוא גמר. והלימוד כמובן היה מן השמיים. מן מן השמיים, טל מן השמיים. אבל הכל לא שווה, כמו שהוא דקה את ליבנו, איך שהוא נשק את הגמרא אחרי שהוא גמר. איזה גאווה בין הסברה. רבותי, אני רוצה לברך אתכם לא רק שתלמדו כמו לצדיקים, שתזכו גם כן אחרי הלימוד לנשק את הגמרא כמו שהם נשקו. לא פשוט, זה משהו אחר לגמרי. ואני רוצה להגיד לכם, אפשר עם המילים, כל אחד בשלו, עומר ביי, עומר רובר, הראש ישיבי מפונרש, ראש ישיבי מחברון, הראש ישיבי בגר, כל אחד אומר משהו אחר. מה הייתה הקדושה של קריאת ים סוף? אל ישיר משיר בני זה. כולם פתחו את פיהם, וכל אחד אמר אותו הדבר. אתם יודעים רבותי, כשמדברים על המילים, כל אחד משלו. הנשיקה של הגמרא היא קריאת ים סוף. דיבוקי את כל הרדיבותי, כל השערים. אמרתי, אני רוצה רק לשיר עוד שיר אחד לכבוד ירושלים הר הקודש, אבל ממש אני צריך שתקומו לרקוד כמו עם ישראל אז. עשרה עיניים. עשרה עיניים. טוב. Yeah.
אני זכיתי ללמוד אצל רב שלמה היימן, גדול מתלמידיו של רב ברבר, וגם אצל רב ענקות אני רוצה להגיד לכם. גאון עולמי. ושמעתי ממני סיפור. הסיפור הוא, בטח אתם יודעים, שחותנו רב יצחק זלמן, גם בזכרון עצום, למד בוולוז'ין, כמו הרב הקדוש רב קוק, הם היו חברים אז בוולוז'ין, ושם בישיבה היה שואל מים. שמו יהיה רב ינקלה. יש בחור לא נשוי בין 18-20. כמובן, כל אחד דיבר איתו בלשון חכמים, דברי חכמים, בנחה נשמעים, אבל כך, ידעו שהוא לא ידע כלום. כפיל את עד הבית אני לא ידע. פעם הנציב, ראש ישיבה, ויזה זלמן, ועוד גדולי עולם ישו ביחד, בקיץ, ולא ניגש, ינקלה שאין מים. ואומרו לכם רבותיי שהיום בבוקר קיבלתי מכתב שלוקחים אותי לצבא ברוסיה. אבל אני שמעתי פעם בישיבה מכל המקבל עליו עוד תורה מהרבדינים ממנו אור מלכות. חשבתי במקום להיות חייל של הצבא ברוסיה אני רוצה להיות חייליו של הקדוש ברוך הוא. אז אני רוצה היום לקבל עליי עוד תורה. ואני רוצה שאתם תתחילו ללמד אותי על הבית כחומש גמרא. כל אחד מסתכל לשני. הם גדולי עולם. הם לא יכולים ללמד מישהו על הבית שילמד לאדם פשוט. אז כל אחד נותן לעצור. ככה בזלזל מנגיד קצת אדום, אבל את יודע מה, בכל המועד סוכות, יהיה לי קצת זמן ללמד אותך. נכון למועד סוכות? היום, היום אני מתחיל, היום ממש. והוא הלך,
והם לא הגישו טוב לא כך, מה אפשר לעשות? ויש לו זמן ללמד ינקלה ידע איזה מין ראש יש לו. לצערו של רבי זלמן, הוא לבא עוד לו ישיבה וממש התעלם. הם בטח הוא חשב עליו כמה שבועות וכך, ושכב אותו. אחרי 40 שנה, רבי זלמן בא לירושלים לרקוד. כמובן, תשובה, קיבלו אותו ברבה בשמחה, אז היו גאוני עולם, הבן של רבי שולה דיסקין, כל גדולי עולם היו כאן. הוא שאל את החבר'ה, תגידו לי, רבותיי, מי הוא הגאון הכי גדול כאן? אמרו לו, שמע, יש גאונים, you know, גאונים שכולם מכירים אותם, גדולי עולם, אבל יש unofficial, unofficial, האמת שיש גאון עצום שלומד באיזשהו יוצאים שם לומד בית המדרש. הוא מתפנס במשהו אחר. והוא, ביידיש אומרים, איפה פאק אלמנט אין דה קשמנט. הוא יכול לקחת את כולם לתוך השק, הוא גדול מכולם. והוא שאל את כולו, הוא אומר לו, שמור רבי ינקלה. רבי זלמן אומר, שמע, אם הוא הגאון הכי גדול, אז אני צריך ללכת אליו ראשונה. רבי זלמן בא לבית המדרש, ולפניו ינקלה שאל. הוא לא עלה על רבי זלמן, 100 פעמים ואחת. רבותיי, אני רוצה לברך אתכם, אתם שווה מים, אין מים אלו תורה. אבל יש כמה מן המים, וכמו שאמרתי לכם, המים של 15 בשבט, זה יותר עמוק ממים מן השמיים. יותר עמוק מבעירה של מריאן, ממש מן השורש, מן השורש, מן השורש של התורה. ואני מאחל לכם שתהיו קשורים לתורה, וגם אני צריך ללמוד יותר, תברכו אותי, שאלמד יותר, שכל עם ישראל ילמד יותר, בעיקר שנזכה באמת באמת, באמת, כל המקיים את התורה לעוני. עכשיו עם ישראל קצת עוד בשבלות, בעוני, שנזכה לראות לקיים את התורה מתוך עושר, מתוך שעה שלמה. אבינו מלכנו, הרן קרן עמך ישראל. שבת שלום לכם. No, no, no.